בסייעתא דשמיים ממשיכים סמכ"ז <סיע> סעיף ד. כתוב בתורש שצריך להניח את התפיל על יודכו. בתפילין של ראש כתוב בין עינכו. אז מזה למדים שצריך להיות מונח שם בלי חציצה. אמנם, כמו שנראה לאלון, הרשבו חולק. והוא סובר שאין עניין של חציצה. בין עינכו זה בא רק למקם את המיקום. אלו מאי, בתפילין של יד כתוב אוי לכו לאויס. וזה הולך רק על תפילין של יד שיהיה לכו ולא לאחרים. צריך להניח זאת מתחת לבגדים, לא מעל לבגדים. הבשל ראש כתוב, להפך, שיראו כל עמי הארץ, שכשם ה' נקראו לכו. על המעשה מרחב הפוסק כמו רוב הפוסקים, ולכן הוא פוסק, לא יהי דובו חויצץ בין תפילי לבשורי, לא ישנה של יד, לא ישנה של ראש. ואפילו חציצה כל דהו גם חוצצת. הוא מובא כאן בצד, ברבשך, שהוא הסביר, שלכאורה בטבילה, אז מיעוט שאינו מקפיד לא חוצץ. כי שם המקום הלוך למשה מסינה שכך נמסר. אבל באמת חציצה מן התוירא בכל מקום שאסור שתהיה חציצה זה אפילו כלשהו. ונכון להיזהר לכתחילה אומר המי שתברו אפילו בקינה חיה. אם יש לאדם קינים בשערות שלו בראש, זה ספק בגמרא צריך להחמיר שקינה אפילו שהיא חיה היא חציצה. ואף הקלפונים בקינה מתה ועפר ועדיין יש להיזהר. ולכן יש כאלה שנוהגים לרחוץ לפני התפילה את מקום הנחת תפילין. הרב אליאשים מוסיף שגם במקום שהראש מתעגל כלפי מטה, ששם בין כך התפילות, התפילים לא נוגעות בראש יש אוויר, בכל זאת אסור שתהיה שם חציצה. מביא המשתברור שברבית הזוב כותב, שמה שלפעמים הרצועה חוצצת בין הקציצה לבשר, בשביעד זה, זה הרבה פעמים קורה, זה לא חציצה כי זה מין במינוי, אין יכול לצאת שניהם מאור. אבל מה בו בשישרות שלמדנו בתחילת הסימן, משמע שגם שם צריך להחמיר לכתחילה. מביא המשתבר ממחסה שקל שכותב כך, ורע עליי המעשה של אותן האנשים שמגדלים בלוריותיהן. מלבד מלבד דרך שחץ וגאווה, כמו שמובא ביורדי, יש, יש בזה איסור. יש בו איסור בהנחת תפילים. כאווה, כמען דגדולים הרבה, אדם יש לו שערות, השערות זה לא חציצה, אם זה שערות קטנות, כי כך, כך רביסאיו, זה המקום שלהם. אבל כמען דגדולים הרבה, לקלם, אי אפשר לומר בהם, איינו רביסאיו, סיועו, וחוי מלבד זאת בלאו חציצ כיוון שיש לו שערות מרובות, הוא לא יכול לצמצם שיהיו מהודקים התפילין ומונחים על מקומם כדין, לכן צריך להיזהר מבלורית. הוא בא גם מהקרן לדוביד, אדם שמגדל שערותה, בא לבקש לי את התפילין, לכאורה אסור לו לתת לו, כי הוא יברר בורח לבטולק. אז הוא אומר שלא צריך להימנע, רק צריך לומר לו, תניח רק, תברך רק על שליעת, תניח שרוש בלי ברכה. אם לא ישמע לו ויברר גם על שרוש, אין לחוש. אם לוקחים את השערות הורדות למטה ומעלים אותם למעלה בשעת הנחת התפילין לכל הדעות הם חציצה. אז צריך להקפיד על חציצה. אבל מובא כמה צעד בשבט הלוי, שאם נתנו לק, כזה דבר שאין לזה ממשות, שמשמים בתחתית הבתים כדי להגן, להגן עליהם, אז זה לא חוצץ. אחרי מיסים קרליץ' להסתפק בזה, ולמעשה הוא יקהיל רק אם אין בלק ממשות. אומר ארמו ודווקא בתפילים, אברצועס אין להקפיד אם תהיה חציצה. קודשויים האחרונים זה דווקא מקום הכריכות, אבל מקום הקשר. דהיינו בהיקף של הקשר בשל יד ובהיקף של ראש, שם צריך להחמיר גם ברצועות. ולכן תוכחת מגולה כותבים האחרונים על אלו שמניחים תפילין על גבי פאה נוכרית, שאפילו אם רק הרצועה מונחת הפרנוכיס והבית עצמו מניח על הראש, זה גם חציצה. לעניין מי שיקרח ראשו וחיבר שם שערות זרות, ובא כאן מהמקוריסט מוישה, שכיוון שהן נשארות לעולם, הוא גם לא רוצה להסירם, הן לא חוצצות. אבל מי שלובש פאה נוכרית מחמד שיקרח ראשו, שיכול להסירה בכל עת שירצה, אז לבית כנסת אי אפשר לומר לו להוריד את זה, הוא מתבייש. אז שיניח לבית כנסת תפילין של ראש בלי ברכה, וכשיבוא לביתו יסיר את הפאה ויניח תפילין בברכה. מה קורה אם אדם עונד שעון על ידו? צריך להסיר זאת לפני הנחת תפילין? אז אחרי שבעיפות כותב שבדברי הלבוש והטז המקור של המשתברו, נראה שלא צריך, לא צריך להקפיד, חציסה ברצועות, רק במקום הקשירה, לא מקום הכריכות. אבל כמה אחרונים כותבים, שנכון שמעיקר הדין אין לה שזה ימים במינוי גם אסתרים. כך גם כתוב בדו במישורים, אבל בשו"ת יח"א ודאס כותב שהוא שמע מהגוי מצ'יבין, שכל מה שהוא החמיר זה דווקא משון בתוך השבע כריכות. האם יקום משון אחרי השבע כריכות סמוך לכף היד, ודאי יש להקל בזה ואין להחמיר כלל. מכל מקום הסעיף המשתברו, משמע מדבר המוגן עבור וחיי אודום. נראה לאלון, בסעיף הבא מי שיש לו מכה בראשו, אז מקילים מקומוינס כהרשבו שיניח על חציצה, אבל בלי ברכה. אבל זה הכל עם הקציצה עצמה, הבית עצמו מונח על חציצה. האם החציצה רק במקום שהרצועות מונחות? אז יכול להניח את הרצועות על סמרטוטים, על תרבושת, על כובע דק ולברך, כיוון שמקום הקציצה אין חציצה. מקום הקציצה. וכן בשל יד, אם יש לו מכה. המקום של הבית עצמו, הוא מניח את הבית על הבשר. רק במקום היקף הקשר, אז יש שם סמרטוטים, תרבושת, הוא יכול לברך. אז צריך להיזהר, לכסות את של יד כדי לקיים. לכל לא ולא אל האחר אם לא ונעבור לסעיף A כמו שהזכרנו, הרשב"ו כותב שאין חשש בחציצה בין אינכו זה רק לסיים להם מקום. ולכל לאויס, זה רק בשל יד של ראש אדרבה ורוב כלב לא עושה מה שם נקרא לחו. מביא המחבר במוקם אוינס, סומכים על הרשב"ו עוד דום שאולו לנזילוס יש לו מכאוב או מחוש בראשו ואם הוא יגלה את ראשו יזיק לו הקרירות. ואם יצטרך אומר המחבר להניח תפילו של ראש על בסורי לא יניחם כלל. יש לאטרלוי להניח תפילו של ראש על הכוי ודק, הסמוך לראש, כיוון שהוא אנוס יכול לסמוך על הרשבו, אבל דווקא כובע דק, כובע עבה אסור להניח כי לא יוכל לצמצם לכוון להניח את זה במקום, אבל ביחס מפני ההורים שהם לא יודעים שהוא אנוס, אז יאמרו הוא, הוא מניח תפילין על חציצה, לכן יחסה את התפילין שלא יראו שהוא מניח תפילין על חציצה. אם יש לו מכה ביד אומר המשתבר, אומר לו כמנוח הסקציצה, המכה מתפשטת בכל הקיבורת, אין לו מקום בלי מכה. אז גם כאן מותר לו להניח על הרתיעה, אם הוא לאכול בלי זה, אבל לא יברך. כרי דעת רוב הפוסקים של חציצה פוסלת, אלא יברך שתיים על שראש כמו שלמד משימי חובוב לדעת שר המור, שמי שמניח רק של ראש, מברך שתיים על שראש. אבל צריך להיזהר, ללבוש על התפילין שיד מלמעלה בגד אחר, להוריד את השרוול או לא כדי לכס כי זה ודאי לכולם מצליח להקפיד, ואוי לכל לויס, ודורשים לכל לויס, ולא יהיה אם לא צריך להיות מוסדר. אבל דווקא תרבושת. אבל נניח תפילין על הבג יש שם שאסור אפילו כשיש לו מכה, אפילו אם יכסה את זה עם בגד אחר. כי לומדים מהפסוק שצריך להיות מקום שבה, שהדרך לכסותו. אז אם הוא מניח על הבגד, אז זה בכלל לא מקיים מצווה. מי שיש לו גבש הזרוע, אז המכסית צריך כבר לאכל את הסיין כאלה מכינים שיניח את התפילין על גבי הגבש. כיוון שהגבש בטל ליד. אבל אבן ישראל והמשנה הלוכס כותבים שהגבס עבה וגדול, זה לא בטל ליד, אז לא יניח כלל תפילין. הגומר הרמוק כמו שהזכרנו, והמניחים בדרך זה שהם עושים חציצה, לא יבורך על של ראש, ולרוב הפוסקין, זה חציצה הפוסלת, רק יבורך על של יד, להניח ויכוון להוציא את השר ראש, ולהבוך לדעה סמכה בו, אז תמיד עושים רק ברכה אחת. הבעיה היא לעשות אותו מה מדברים, שנכון לזהו, שהקופונים יכול להשתדל ושהסקריש מעוטפיל יהיה בלי חציצה כלל, ודאי צריך לעשות כן, ואז כמובן יוכל לברר גם מה של ראש. למעשה, מה מובא כאן? שאם אדם עלול להינזק, להיות בעל מום ממצווה, אז לא אומרים לקיים את המצווה. וזה למד הגרש"א זוהירבוך, שתינוק שנולד עם רגל עקומה. אם לא לו את גבס על הרגל, הוא יישאר באלמום כל ימי חייו. יש לשים את רגלו בגבס, אף על פי שתידחה מצווה שמילו בזמנו. עד כאן הדף היומי.